קח את התיק שלי. מה תעשה? Hey, these don't have the magnifying in it. These don't have the glass in it. Yeah. מה תעשה? רועי משחק בחול? נורא עסוק הילד. תעשה שלום. ביי ביי. כן, ביי ביי תעשה. תעשה ביי ביי רועי. ביי ביי. ביי ביי רועי. רועיקי. ביי ביי. תודה. תודה. תודה.